הפארלנדס, מקום עתיק, מוזר ובעיקר גליצ'י בתוך מיינקראפט, שבודדים העזו לחקור אותו. רבים ויתרו בדרך, אבל מסתבר שהיחידים שהצליחו הביאו איתם בחזרה שמועה מלחיצה שאותה תגלו בהמשך. אף אחד לא יודע למה באמת הוסיפו את הפארלנדס למיינקראפט, או למה הוא נוצר ומה הייעוד שלו, אבל היום אנחנו הולכים לפתוח את הסיפור ולהיכנס למעמקים במקום הכי אסור במיינקראפט. ותחזיקו חזק, כי זו הולכת להיות רכבת הרים של ממש שתגלה לכם בדיוק את כל מה שרציתם לדעת על הפארלנדס. אבל יש תעלומה אפילו עוד יותר גדולה. האם ידעתם ש-61% מהצופים שרואים את הסרטון הזה עדיין לא חלק מאלופי המיינקראפט, כי הם לא רשומים לערוץ שלי מסיבה לא ידועה? התוכן של היום מטורף לחלוטין, ולקח לי המון שעות לחקור את כל המידע הזה, אז כל מה שאני מבקשת בתמורה זה שתלחצו על הכפתור האדום, תשתפו את הסרטון הזה עם חברים ותירשמו כמנוי לערוץ דניאל דסטיני. זה לגמרי בחינם ועוזר לי הרבה יותר ממה שאתם חושבים. תופעת ההיווצרות המסתורית של הפארלנדס ממוקמת רחוק מאוד מנקודת הספון, המרכז של העולם. 12,550,824 בלוקים ליתר דיוק. הפארלנדס התקיימו רק בגרסאות הבטא של מיינקראפט, ששם אין פקודות, קריאיטיב או קיצורי דרך כדי להגיע לפארלנדס, ואם אתם משוגעים מספיק כדי ללכת ברגל את כל זה בעצמכם, שתדעו שזה מסע ארוך ומפרך שלקח יותר מתשעה חודשים, והיחידי שהצליח להגיע לשם בשם קילו קרייזי מן, אף פעם לא חזר למה שהוא היה, ואתם תגלו למה בקרוב. אבל לפחות כשהוא סוף סוף הגיע למטרה שלו, ב-19 ליוני 2020, נוטש בכבודו ובעצמו העניק לו פרס תרומה של $10,000 על מאמציו להגיע ברגל לפארלנדס. מה שבאמת היה עוד יותר מוזר, זה שהוא כביכול המליץ על כך ואמר: להיות בתוך המיינקראפט פארלנדס זו חוויה שכל שחקן מיינקראפט צריך לחוות אותה לפחות פעם אחת בחיים. אולי הוא באמת איש משוגע, אבל זה מה שגורם לנו לתהות. מה הוא בדיוק ראה שם? המון מאמינים שהפארלנדס הם הבית של גליצ'ים שלא אמורים להתקיים במיינקראפט, וגם של יצורים מוזרים כמו הירו בריין והאנדרמן הלבן. הפארלנדס הוא בעצמו גליץ' בהיווצרות של עולם המיינקראפט, ואין הסבר לאיך הוא קרה עד היום. אז מכאן ניתן להסיק שמתוך החושך של המערות האלה, יש גם יצורים מתאימים שחיים רק שם עוד מזמן, מתקופת גרסאות הבטא של מיינקראפט. יש תיאוריה אחת מוזרה במיוחד שבמשך שנים מקשרת את הדיסקים המפחידים והידועים של מיינקראפט, הנקראים 11 ו-13, יחד עם דיסק שנקרא פאר מהמילה פארלנדס. התיאוריה גם נתמכת על ידי אנשים רבים מהקהילה של מיינקראפט, במיוחד בגלל שהדיסקים הספציפיים האלה הם קריפים ונחשבים כמקוללים, והפארלנדס נוצרו בדיוק באותה התקופה במיינקראפט. אם תרצו שאספר לכם את הסיפור המלא בפרק הבא, תכתבו לי בתגובות מיינקראפט תיאוריית הדיסקים. אבל תחזיקו חזק, כי מה ששומעים בדיסקים האלה הוא לא בדיוק נעים. אבל לבינתיים, נחזור לפארלנדס. התיאוריה שלי לוקחת את זה למקום קצת יותר מעניין, עם העובדה הבאה. הפארלנדס הוא המקום האסור שמוג'אנג ניסו להרחיק משם כמה שיותר אנשים. ואם הוא לא מקום אסור, אז למה כשמנסים להגיע לשם נתקלים בבורדר של העולם, כמו סוג של כלא שמרחיק שחקנים נודדים ממקומות מסוכנים? אני בטוחה שאתם תוכלו להסכים איתי, אחרת למה הבורדר נוצר? אבל אתם תכף תגלו שיש אפשרות לפרוץ את הכלא הזה, ואולי גם אני הצלחתי? כשגרסת בטא 1.8 של מיינקראפט עמדה לצאת, הכל התחיל להשתנות. הפארלנדס נמחקו מהמשחק לנצח, וזה מה שהיה למוג'אנג להגיד. עכשיו, איזה עוד תופעת מיינקראפט מסתורית אתם יכולים לחשוב עליה, שמתוארת בדיוק בצורה הזו גם כן בפאץ' נוטס? לא טעיתם, זה הירו בריין. ומה אנחנו יודעים על הסיפור של הירו בריין שיכול לקשר אותו לפארלנדס? הוא דמות מסתורית וקטלנית שהקוד שלו תוכנת לתוך מיינקראפט על ידי נוטש בשלבי ההתפתחות הראשונים של מיינקראפט אלפא. ואני גיליתי הוכחה שנוטש אפילו אמר את זה בעצמו, ועוד הוא טען שיש לו חשיבה עצמאית כי הוא לא רוצה להימצא. ואם שיחקתם במיינקראפט באותה התקופה, אתם אולי זוכרים את הניסיונות החוזרים והשווים של מוג'אנג להסיר אותו מהמשחק, ללא הצלחה.
שימו לב איך כמעט כל עדכון משמעותי באותו הזמן הזכיר בתוכו את ההסרה של הירובריין. או לפחות, אם תסתכלו מקרוב, ניסו להסיר את הירובריין. למה הם היו צריכים לבצע את אותה פעולה כמה פעמים, אלא אם כן הם לא הצליחו בניסיונות הראשונים? ולמה אתם חושבים שמוג'אנג כבר לא מזכירים את הירובריין יותר? זה לא בגלל שהם באמת הסירו אותו ממיינקראפט, אלא זה בגלל שהם כבר הפסיקו לנסות. היה נמאס להם מהכישלונות והירובריין כבר הפך לווירוס שמוטמע כל כך חזק בקוד של מיינקראפט שכבר לא הייתה אפשרות להשתחרר ממנו. הם ניסו במשך שנים ולא הצליחו, אז היה שלב שבו הם היו צריכים להסיר את המקור שבו הוא נאחז. המקום הכי גליצ'י במיינקראפט. הפארלנדס. הדמות המסתורית השנייה שמתקשרת לפארלנדס היא כנראה המפחידה מכולם. האנדרמן הלבן. אם צפיתם בסרטון שלי על האנדרמן הלבן, אתם בטח זוכרים שהשם המקורי של האנדרמנים היה פארלנדרס. רק אחרי שהציעו לנוטש את השם אנדרמן בתור בדיחה שקשורה לסלנדרמן הרוצח, אז החליפו להם רשמית את השם. אז חוץ מזה שהם היו אמורים להיות התושבים הרשמיים של הפארלנדס, יש עוד סיבה למה אנשים חושבים שהאנדרמן הלבן יופיע שם. האנדר פרל. גיליתי שבהתחלה של מיינקראפט, האנדר פרל הייתה יותר ירוקה מאשר כחולה, מה שכנראה מרמז על צבע העיניים של האנדרמן הלבן. אבל זה לא הכל. השאלה הגדולה היא מה משותף בין האנדרמן הלבן להירובריין, ולמה כביכול שניהם יכולים להתקיים בפארלנדס? אם אני מחברת את שתי התיאוריות שלי על הירובריין ועל האנדרמן הלבן, יש לשניהם משהו משותף, שכנראה כבר נחשתם בתגובות. המספר 10. עדיין לא הבנו בדיוק איך המספר 10 קשור לשניהם, אבל יש לי השערה שגיליתי. אזהרה, זה קצת מטריד. גם הירובריין וגם האנדרמנים נולדו בשנת 2010. אבל הגרסה שבה מצאו את הירובריין, V1.0.16.2, אם מחברים את כל המספרים של הגרסה הזו, 1 פלוס 1 פלוס 6 פלוס 2 שווה 10. וזה לא הכל. עדיין חושבים שזה צירוף מקרים? אז שימו לב לזה. הגרסה שבה נמחקו הפארלנדס והוסיפו את האנדרפר לירוק היא B1.0.1.8 וגם כאן, אם נחבר את המספרים, המספר 10, שוב. אין מצב שזה לא במכוון. אז הגיע הזמן לספר לכם את השמועה המחרידה שחזרו איתה האנשים שטיילו בפארלנדס. רק בבקשה תוודאו שאתם רשומים כמנוי לערוץ שלי, שיתפתם את הסרטון והפעלתם פעמון. ושימו לב לזה. השמועה מספרת. אל תנסו להגיע לפארלנדס בעולם מיינקראפט שאכפת לכם ממנו. אם אתם מטורפים מספיק כדי לנסות, אז תתכוננו להתקל בכמה דברים לא נעימים ודמויות מסתוריות. אם לא ידעתם, כשמגיעים לפארלנדס, בדיוק ברגע שתעשו את הצעדים הסופיים כדי לנסות להיכנס לשם, תפגשו כמה הודעות אוטומטיות מתוך המשחק שיפצירו בכם לא להתקרב קרוב יותר מזה. כאילו המעבר אסור. לפני שאספר לכם את ההמשך, אני רוצה שתחשבו על קשר שכנראה אף אחד לא חשב עליו עד היום. השינוי שבו הסירו את הפארלנדס קרה בבטא 1.8, נכון? אתם יודעים מה עוד קרה ב-1.8? הוסיפו לראשונה את האנדר פרל, בדיוק באותו הזמן. אז אני משערת שלפי השמועה של החוקרים של הפארלנדס, מוג'אנג רצו שנחקור את הפארלנדס ונגלה את האמת. וזה ממשיך. ברגע שאתם מתקרבים לנקודת המעבר האסורה, תכוונו ותזרקו את האנדר פרל שלכם למעלה בזווית של בערך 45 מעלות, ואז אתם תוכלו לגלות מי באמת מסתתר בצללים של הפארלנדס. סליחה, לא התכוונתי להפחיד אתכם. אבל מה אתם חושבים? אפשר להאמין לשמועה הזאת? או שאולי כדאי שאחקור את זה בעצמי בפרק הבא כי... אני דניאל דסטיני,
ופרצתי לפארלנדס.